נושא אחר, הנושא שכבר התחלנו, היום אני רוצה לדבר, האם ברכות התורה שאנחנו מברכים, קראנו את הגמרא בברכות, כל חכם יש 3 שיטות, וכולם נפסקו להלכה, כולם אהובים, כולם ברורים, ילקח, אם זה כאלה. זה אומר בקו, וזה אומר בכו, זה אומר על דברי תורה, וזה אומר אשר בחר בנו מכל העם, ונתן לנו את כל העם, נתן אותו לאותו, ברוך אתה השם נותן התורה, וזה אומר וערב להשם אלוקינו. אומרת הגמרא, ילקח, נמרנו לשלושתם, כך אומרת הגמרא. עכשיו, אנחנו רוצים להבין, מוריי ורבותיי, הברכות הללו, האם הם מן התורה, ברכות התורה שאנחנו מברכים, זה מן התורה, אנחנו צריכים לברך, או שזה תקנת חכמים שצריך לברך? מוריי ורבותיי, מה נפקא מינה? מה נפקא מינה אם זה דאורייתא דרבנן? אז יש לפחות 4 נפקא מינות. נפקא מינה ראשונה, אדם מבולבל, טרוד. הוא אומר, ריבונו של עולם, בירכתי ברכות השחר, ברכות התורה, בירכתי או לא בירכתי? חוזר או לא חוזר? אם זה דאורייתא, חוזר. אם זה דרבנן, ספק ברכות להקל, לא חוזר. זה נפקא מינה אחת. נפקא מינה שנייה, קטן שברך היום ברכות התורה, בבוקר, והיום בלילה בשעה טובה, אור לג' בסיוון, אור ל3 בסיוון, נעשה בר מצווה. אז אם נגיד שברכות התורה זה דרבנן, הוא היה חייב את ברכות התורה מדרבנן, כן? בבוקר הוא ברך דרבנן, אז הוא יצא ידי חובה, הוא לא צריך לחזור ולברך בלילה של לימוד התורה, לא צריך לברך. אבל אם זה מדאורייתא, כל מה שהוא ברך בבוקר ברכות התורה זה היה בגלל מכוח מה? חינוך, שזה דרבנן. עכשיו הוא נהיה דאורייתא, הוא צריך לברך אם נגיד דאורייתא, זה נפקא מינה שנייה. נפקא מינה שלישית, קטן נכנס לבית הכנסת, נמצא עם ציבור שכולו כבר ברך ברכות התורה, יש איזה אדם שהוא לא כל כך יודע לברך. הקטן הזה הוא בר מעוניין, יודע לברך, ככה, לא כל כך. הוא אומר, בוא תוציא אותי ידי חובה. הקטן הזה יכול להוציא או לא יכול להוציא. אם נגיד שמדרבנן, אז אותו רמת חיוב, נגיד, יכול להוציא אותו ידי חובה. אבל אם זה דאורייתא, הוא לא יכול להוציא ידי חובה. איך דאורייתא יוציא את זה? דרבנן יוציא את זה ידי חובה. אם הקטן דרבנן, לא יודע, ברכות דרבנן, תראה דרבנן. אל תתראה דרבנן, מה פיקחה דרבנן? כבודו שואל שאלה טובה. בוא נשאיר את זה. בסדר? אני מביא גם בקטן שברך, לא רציתי להזכיר, לפי מרן הרב עובדיה, שיטתו של הרב עובדיה, חולק על האור לציון, שדין חינוך זה בכלל על האבא. לפי הרב עובדיה נפקא מינה נפלת, נפקא מינה הקודמת, טיפול בכלל. אם זה חיוב על האבא, בכלל אין כאן נפקא מינה. הרב עובדיה סבור שדין חינוך מותר על האבא בכלל. ראינו את זה בדיון של ספירת העומר, האם ממשיך או לא ממשיך. אז הרב מציין אומר, הוא היה חייב דרבנן, שימשיך את הדרבנן שלו. אבל בכלל דין חינוך, הוא לא היה חייב בכלל, כל החובה היא עליו. עכשיו אומרים את התיאוריה כדי ככה לחדד. בסדר, בואו נמשיך לגופם של דברים. עכשיו, בשולחן ערוך כתוב, קמינה רביעית? כן, קמינה רביעית. אם אדם, רוב המצוות, אנחנו צריכים לדעת, מצוות צריכות כוונה, לא צריכות כוונה. בדאורייתא, אנחנו אומרים ודאי שצריכות כוונה. בדרבנן, עכשיו, אם אדם ברך בלי כוונה, האם הוא חוזר או לא חוזר? לכאורה, בדרבנן, כן, בדאורייתא יש מחלוקת, צריכות כוונות, יש שתי דעות בסימן סמך, ויש אומרים ויש אומרים, השולחן ערוך פסק כמו יש אומרים, וכן הלכה כמו יש אומרים השם. עכשיו, אם נגיד שזה גם בדרבנן. דרבנן, מה? שגם בדרבנן צריך... נגיד
שם השם יקרא בברכה, אתם הבו גודל לאלוהינו באמן. כן, ככה השם מסביר. בסדר? עכשיו, אמר רבי יוחנן, למדנו ברכות התורה לאחריה מן ברכת המזון. אמר רבי יוחנן, למדנו ברכת התורה לאחריה מן ברכת המזון. אנחנו מדברים על ברכות התורה מתי? לפני הלימוד. הברכה שאחרי הלימוד למדנו מברכת המזון. איך? מקל וחומר. ברכת המזון לפניה מן ברכות התורה מקל וחומר. ברכת התורה לאחריה מן ברכת המזון מקל וחומר. איך? ומה מזון שאין טעון לפניו, טעון לאחריו. תורה שטעונה לפניה אינו דין שטעונה לאחריה. כן? כן. אנחנו רואים ככה. ומה מזון שאין טעון לפניו? כלומר, לא מצינו מקרא שצריך, אין לנו פסוק שצריך לברך לפני שאנחנו אוכלים. טעון לאחריו, נכון? טעון לאחריו. יש לו ברכה אחרי שאנחנו אוכלים. תורה שיש לה, שטעונה לפניה, יש לה ברכה, אינו דין שיצטרך לברך אחריה גם כן. ברכת המזון לפניה מן ברכת התורה מקל וחומר. שמה? ומה תורה שטעונה לאחריה, טעונה לפניה, מזון שהוא טעון לאחריו, אינו דין שיהיה טעון לפניו. אומרת הגמרא, מובן? ומה תורה שאינה טעונה לאחריה? כן? טעונה לפניה, אין לנו ברכה. ברכה האחרונה שלנו רק לפני. מזון שיש לנו ברכה אחרי. כל שכן שנגיד שיהיה לנו גם ברכה לפני. גמרא פורחת את הקל וחומר. אומרת הגמרא ככה, איכא לי מפרח. מה למזון שכן נהנה? מה לתורה שכן חיי עולם? מזון, איכא לי מפרח. אומר ככה, התורה למה יש לה, למה היא טעונה לפניה? בגלל שהתורה יש לה מעלה עצומה שהיא מביאה את האדם לחיי נצח. על אוכל, מזון לא מביא לחיי נצח. אז כן, אנחנו לא נגיד שזה בכלל דומה. בסדר? זה הגמרא. בכל אופן, אנחנו רואים שהגמרא לומדת בפשטות, כי שם השם יקרא בגודל אלוהינו, שיש כאן פסוק שממנו רואים שמשה אומר לעם ישראל, תענו אמן אחריי, כשאני אפתח עכשיו בשירה, בדברי תורה, בפרשת האזינו, עתה קיבלו לכם את השירה, ואתם תענו אמן, כן? עכשיו כך, יש לנו כאן, כשאנחנו הולכים למורנו הרמב"ם, ספר המצוות לרמב"ם, אנחנו רואים דבר מאוד מעניין. יכול להביא לי ספר המצוות שלך, אני רוצה לקרוא את זה לפני. ספר המצוות לרמב"ם, אנחנו רואים דבר מאוד מעניין. יש פה חכם, יש פה הרמב"ן משיג על 17 מצוות, הוא מתלונן על הרמב"ם על 17 מצוות, למה הרמב"ם לא מנע אותם. יש פה את רבי יצחק מילון, בעל המגילת אסתר, שבחירוף נפש מתקיף את הרמב"ן, ואומר, מה אתה מדבר? ומסביר בכל מצווה ומצווה למה הרמב"ם לא מנע. זאת אומרת, איך הרמב"ם כן מונה דרך מצווה אחרת. וכאן,
במצווה הזו של תלמוד תורה, כותב ככה רבנו הרמב"ן, אומר ככה. מצוות ט"ו, שנצטווינו להודות לשמו יתברך בכל עת, שנקרא בתורה על הטובה הגדולה שעשה לנו בתיתו תורתו אלינו, והודיענו המעשים הרצויים לפניו שבהם ננחל חיי העולם הבא. וכאשר נצטווינו בברכה אחר כל האכילה, כן נצטווינו גם בזו. ובפרק ג' של ברכות אמרו, מנהג ברכת התורה לפני מן התורה, שנאמר כי שם השם יקרא, הבו גודל אלוהינו, ורצה ללמוד ברכת המזון לפניו, שיהיה מן התורה קל וחומר מזה. אמר, ומה התורה שנתנו לאחר התורה לפניה? המזון שתנו לאחר הנודין שעושה לפניה. ומשיבו על זה מדרך הברכות, מה לתורה שכן חיי העולם הבא, ועוד אתנן על המזון וכו'. והעולה מזה, שברכת התורה, זה הרמב"ן, אני קוראת לשלוש הרמב"ן, שברכת התורה לפניה מצוות עשה דאורייתא. ובגמרא דבי מערבא פרק ז' אמרו, כתוב בתורה ברכה לפניה, ואין כתוב בברכה לאחריה. מה כתוב בה לפניה? כי שם השם יקרא בגודל אלוהינו. כתוב במזון ברכה לאחריו, ואין כתוב ברכה לפניו. מה כתוב לאחריו? ואכלת ושבעת וברכת. ואין כתוב בו ברכה לפניו. כן? מכל זה נתבאר, אומר הרמב"ן, שהברכה הזו מן התורה, ואין ראוי למנותה מצווה אחת עם הקריאה, כמו שמקרא ביקורים. אינו נמנה יחד עם אהבתו, בסיפור יציאת מצרים עם אכילת הפסח. אומר כך, אדם שמביא ביקורים, זה בפני עצמו, ואדם שמקריא ארמי עובד אבי, כן, כל הטובות שמשבח את הקדוש ברוך הוא, זה בפני עצמו שתי מצוות. אתה יכול להגיד לי, זה מצווה אחת. זה קשור בעצם הבאת ביקורים, גם הקראת ביקורים. גם הקראת ביקורים זה מצוות עשה, וגם הבאת ביקורים זה מצוות עשה. כמו כן, סיפור יציאת מצרים, עם אכילת הפסח, אתה לא תגיד לי, יש לי מצווה של אכילת הפסח בנפרד, ויחד עם מצוות אכילת הפסח יש לי גם סיפור יציאת מצרים. אלא לא, יש כאן שתי מצוות עשה, של פסח ושל יציאת מצרים, של סיפור יציאת מצרים. ככה טוען הרמב"ן כנגד הרמב"ם. למה הרמב"ם לא מנע את המצווה הזו של ברכות התורה כמצוות עשה, במניין תרי"ג מצוות? מוריי ורבותיי, מגילת אסתר, רבי יצחק דילאון אומר ככה, נראה לי, הוא שונה, זאת אומרת, בתכלית, מי שמכיר את מגילת אסתר יודע שהוא נלחם בכל מצווה ומצווה. הוא מראה, לא, הרמב"ם מנע את זה יחד עם זה שיש מצווה ללמוד תורה. הוא לא אמר, יש כאלה שטוענים ככה. בעצם מצוות לימוד תורה, מצוות תלמוד תורה, אנחנו נראה בהמשך, חלק ממצוות תלמוד תורה זה שעניין גם של ברכות התורה. כך יש מי שטוען ככה. בכל אופן כותב במגילת אסתר ככה, נראה לי כי דברי הרמב"ן צודקים בזה המקום, ולא ידעתי למה לא מנע הרב, אם לא חשב שמדרשם בזה הפסוק הוא על דרך אסמכתא בלבד, אמנם עליו להביא ראיה. זאת אומרת, רבי יצחק דילאון, אם הרמב"ם סבר שהפסוק כשם השם יקרא אבו גודל אלוהינו זה רק אסמכתא, עליו הראיה, להסביר שהוא צריך להביא ראיה שזה אכן אסמכתא ולא חיוב ממש של ברכות התורה. עד כאן מגילת אסתר. מוריי ורבותיי, המביט הוא זה שאומר, המביט, רבי משה מיטרני, אומר בספרו קריאת ספר, הוא אומר ככה, אני קורא ציטוט קטן, הוא אומר שמצוות ברכות התורה כלולים במצוות תלמוד תורה. הוא אומר ככה, ברכת התורה לפניה מן התורה שנאמר כי שם השם יקרא אבו גודל אלוהינו. ולהרמב"ם ז"ל שאינו מונה אותה מצווה בפני עצמה נראה דהי בכלל מצוות תלמוד תורה. נראה היא לא באה במניין, אבל היא מדאורייתא. ככה כותב המביט. המביט אומר שבעצם בספרו קריאת ספר, שבעצם מצווה ברכות התורה היא מצוות דאורייתא, והרמב"ם מסכים לזה. רק שהרמב"ם כולל את זה כשהוא מונה את מצוות תלמוד תורה,
חלק ממצוות תלמוד תורה, זה גם כן ברכות התורה. החינוך מאוד מעניין. לכאורה הוא מחזק את דברי המביט. החינוך אומר ככה. אומר, החינוך אומר ככה. החינוך אומר שבמניין המצוות הרמב"ם מנה דווקא את ברכת המזון. עכשיו, הוא ממשיך, אבל כשהוא מדבר על ברכת המזון, הוא אומר שהיא מן התורה, בספר החינוך. שאר הברכות, חוץ מברכות התורה, שהן מדאורייתא. ספר החינוך ככה אומר. אחרי שהוא מסיים, הוא אומר ככה, אני מצטט. וכל שאר הברכות, כולן הן מדרבנן, חוץ מאחת שהיא מן התורה, וכן הוא מפורש בתורה הברכות שאנחנו קראנו עכשיו, והיא ברכת התורה לפניה. גם הרמב"ן ז"ל יחשוב אותה מצוות עשה בפני עצמה. בעניין הזה, שחייבנו האל ברוך הוא, ברכה ברכת התורה לפניה ומזון לאחריה. מן הדומה שהטעם לפי שהוא ברוך הוא לא ישאל מן החומר לעבדו ולהודות בטובו, רק אחר שיקבל פרס ממנו. כי החלק הבהמי, אתה אולי רמזת לזה צורי, כי החלק הבהמי לא תכיר בטובה רק אחר ההרגש. הוא כותב למה, מה ההבדל שברכת המזון אנחנו מברכים מן התורה כשאנחנו מסיימים לאכול. ברכות התורה אנחנו מברכים לפני שאנחנו מתחילים ללמוד. למה? הוא אומר כי מזון זה שייך, המזון הגשמי, שייך לחלק הבהמי. אז רק אחרי שאדם חווה את החוויה הגסטרונומית הזו, הוא צריך לברך. כי הוא לא מבין את ההנאה לפני שהוא אוכל. אבל בלימוד תורה, הוא אומר, זה שייך לשכל, דרגה יותר גבוהה. והשכל יודע, הוא מכיר, וקודם קבלת התועלת יבין אותו. על כן יחייבנו האל להודות לפניו, קודם קריאת התורה. ככה כותב ספר החינוך, ככה כותב רבי אהרון הלוי. מנחת חינוך כותב על זה, הוא מביא הרב המחבר עוד ברכה מן התורה, היינו ברכת התורה כדעת הרמב"ן, מנחת חינוך. וכן הסכימו הרבה ראשונים. לא כל כך הרבה ראשונים, מאות רבים שניים, אין הרבה ראשונים. רוב הראשונים טוענים שזה רבנן דווקא. וגם כן מן התורה, לומר לפי צחות הלשון, איזה שבח על נתינת התורה הקדושה. הסבתות שלנו, אני זוכר את הסבתא שלי, הייתה פותחת את החלון, יש כך בילדותי. היא מברכת ברכות השחר בשפה שהיא מבינה. בערבית מוגרבית, לפי צחות הלשון. אנחנו בהתחלה, הוא אומר שגם ברכות התורה, זה בהתחלה לפי צחות הלשון. תודה רבה, הקדוש ברוך הוא. כמה יוסף היכה בשוק האליו, היום אלמלא התורה שהיא עושה, משנה את האדם, בית היוצר לאדם, לאנשים, בני אדם. אבל הכי טהורה. כן, כן, כן. הרב עשו את זה בתמימות. כן, כן. אז הוא אומר, כל בוקר. נכון. אז הוא אומר שברכת התורה בהתחלה, מן התורה, מה זה ברכת התורה? שאדם מודה לפי צחות לשונו. מודה לריבונו שלנו, הקדוש ברוך הוא. הוא מבין את כולם. כן. רק חז"ל תקנו נוסח הברכה, ותקנו 2 או 3 ברכות לכל מרקא דאיקלה או מרקא דאיקלה, כמו שאנחנו אמרנו, קראנו את הגמרא שיש לנו 3 ברכות. מוריי ורבותיי, השאגת אריה מביא הגמרא אומרת בנדרים, הפסוק בירמיה, על מה עבדה הארץ? על מה הקדוש ברוך הוא החריב את נבהו, את בית המקדש הראשון? אומרת הגמרא, על עוזבם מתורתי. מה זאת אומרת על עוזבם מתורתי? אנשים למדו תורה, מה זאת אומרת עוזבם מתורתי? נשאלה לחכמים, נשאלה לנביאים, לא יודעים לפרש מה. אם זה בגלל שעזבו את התורה, זה דבר גלוי לעין, הנה, לא לומדים תורה. אלא לא, כולם למדו תורה, אומרת הגמרא. לא קיימו. לא, שלא בירכו בתורה תחילה. שלא בירכו בתורה תחילה. אם היינו
כל כך אוהבים, ככה כותב הר"ן והמשנה ברורה גם מביא ברוח הדברים. אם היינו אוהבים את התורה, תורה כזו שלא ניגשים אליה, ניגשים ללמוד אותה ולא מברכים לפניה, סימן שזה לא, זה משהו כמו לימוד חיצוני, זה לא משהו פנימי שאנחנו מתוך אהבת התורה. זה ברכות התורה, מה שברכות התורה רומזות, על שלא ברכו בתורה תחילה. עכשיו מוריי ורבותיי, יש גמרא בסוטה על אגריפס המלך שעלה לתורה וקרא שם את פרשת המלך. ואמרו לו חכמים, אחינו אתה, החניפו לו. מה הבעיה באגריפס? מה היה הבעיה במלך אגריפס? מן התורה צריך שמלך יהיה, לא רק, אמא שלו הייתה יהודיה, אבל מלך צריך שגם אבא שלו יהיה יהודי. לא מספיק שאמא שלו תהיה יהודיה, צריך שגם אבא שלו יהיה יהודי. אז רואים שהעניין של המלך, שאבא שלו יהיה יהודי, לא רק אמא שלו, ששני ההורים שלו יהודים, זה מן התורה. כי הגמרא אומרת שעל זה בא החורבן, על החנופה הזו שהחליפו לאגריפס המלך, בא החורבן. אם זה היה דרבנן, כך אומרים תוספות שם במקום, אם זה היה דרבנן, העניין שמלך צריך ששני ההורים שלו, שגם אביו יהיה יהודי, אם זה היה דרבנן, על דרבנן הקדוש ברוך הוא לא היה מביא חורבן, כך אומרים תוספות, אלא בהכרח שזה מה? דאורייתא. אם כן, זה מחזק את הגמרא של על עוזבם את תורתי, כך מביא השאגת אריה, הוא מסיק שברכות התורה הם מן התורה. כי אם ברכות התורה היו דרבנן, הקדוש ברוך הוא לא היה מחריב את בית המקדש הראשון. אלא בהכרח, כך אומר השאגת אריה, שברכות התורה הם מן התורה. ככה כותב השאגת אריה. הפרי חדש מביא גם כן, סופר גם כן כמו השאגת אריה, מביא את הגמרא בנדרים. עכשיו, מוריי ורבותיי, כשאנחנו ניגשים לרמב"ם עצמו, כן? המביט, קריית מלך, קריית ספר, רוצה להגיד שהרמב"ם סובר שברכות התורה זה מן התורה, רק שזה כלול במצוות תלמוד תורה. אבל כשאנחנו רואים בהלכות ברכת המזון, הרמב"ם כותב כך: כל הברכות כולן הן מדי רבנן חוץ מברכת המזון. לכאורה הרמב"ם מחזק את כל המפרשים שלומדים בדעתו שהוא סובר שזה מדי רבנן. רואים שהרמב"ם עכשיו גם הריב, גם הראש בגמרא אצלנו, הגמרא בברכות שלמדנו בתחילת משמיטים את העניין הזה ולא הזכירו, השמיטו את הקטע הזה של הגמרא כשם השם יקרא וגודל אלוקינו. משמע שגם הריף וגם הראש סוברים כמו הרמב"ם שברכות התורה זה דרבנן, לכן הם השמיטו, אחרת לא הם משמיטים. ברכת מזון זה ברכת התורה זה ברכת המזון, זה ואכלת ושבעת וברכת, כשאדם אוכל קמיצה. ברכת התורה, אני עכשיו עובר לשולחן ערוך. שולחן ערוך אומר, ברכת התורה צריך להיזהר בה מאוד. ברכת התורה צריך להיזהר בה מאוד. אומר המשנה ברורה, עיין בשאגת אריה סימן כ"ד, דמסיק ברכת התורה מן התורה. לכן אם נסתפק לו אם ברך ברכת התורה, חוזר ומברך. ומכל מקום, זה השאגת אריה. המשנה ברורה אומר, היות והוא ספק, לא יברך אלא ברכת אשר בחר בנו, שהיא המעולה של הברכות. כדאית בגמרא. זאת אומרת, גם כשמברך, מה הוא מברך? מברך את אשר בחר בנו מקונה. את הברכה האחרונה, כמו שרב אמנונה אמר, שזו הברכה המעולה של הברכות. ככה רב אמנונה בגמרא אומר. שזה ברכות, כן. והאם בשערי תשובה שווים קצת אחרונים, תסורים מספק לא יצלו מברך. ובאמת קשה מאוד לסמוך עליהם אחרי דרבי ראשונים, הרמב"ן, החינוך, הרשב"א, סודי ברכת תורה ומן התורה, וידוע שעונש של מי שאינו מברך על התורה גדול מאוד. אך אם נזכר זה לאחר התפילה, ברך עכשיו ברכות קריאת שמע, אהבה רבה, יכוון באהבה רבה, באהבת עולם, אנחנו באהבת עולם, ומיד אחרי התפילה ישב וילמד. כן? אפשר יש להקל בזה, אבל לא למד דפק אחר התפילה.
אם יכול לבקש מאחר שיוצא מברכת התורה, שיכוון לכתחילה ברכת הברכה, לפתור וללמוד תכף אחר התפילה. כן. מה זה להיזהר בה מאוד? רגע, זה משנה ברורה יוצא לשיטתו, שאם הוא בספק, יברך ברכה אחת, אשר בחרבן. ככה יצא שיטת משנה ברורה. משנה ברורה אומר שאני מעדיף, הוא אומר, לפי שהגת והראשונים, יכול לברך ברכה אחת. אם הוא מסופק לברך ברכה אחת, אבל הוא אומר בכל זאת, הוא מעדיף שאם הוא יכול להתפטר, שמישהו אחר יפתור אותו, או להתפטר בעברבה, זה עדיף. לא פתר, לא פתר. רגע. לא, כן, מחילה. זה אם הוא שכח, הוא המשיך להתפלל, אז שישתדל לפתור את עצמו בבת עולם, ואם הוא לא זכה, אז יחפש מישהו שיפתור אותו. ולפני זה? יוצא שהמשנה ברורה... לפני זה הוא... יצטרך לברך ברכה. צריך ברכה אחת, כן. אז אם הוא נזכר לפני התפילה, ועכשיו הוא מסופק. לפני התפילה הוא מסופק, אז שיגיד אשר בחר בנו. אשר בחר בנו. אבל לא לשיטתנו. כן, לא, ודאי שלא. הרב עובדיה כותב בהליכות עולם, וגם בעומר, סבל. ייזהר מאוד, אומר ככה, מאוד, מה זה מאוד? שלא ללמוד עד שיברך. יברך אותה בשמחה גדולה, ומצינו שאמרו חז"ל, על מה עבדה הארץ? ויאמר השם לו זמן תורתי. ואמרו חז"ל, שדבר זה נשאל לנביאים על מה עבדה הארץ, שישראל היו עוסקים בתורה, ומצינו שכל זמן שהיו עוסקים בתורה, ויתר הקדוש בכל אמונותיהם, ולכן לא ידעו על מה עבדה הארץ. הקדוש ברוך הוא הבוחן לבבות, זה הר"ן שם על הדף ככה מסביר, והקדוש ברוך הוא בוחן לבבות ידע, כי אף על פי שהיו עוסקים בתורה, לא היו עוסקים לשם לימוד התורה, אלא כמו שלומדים שאר חוכמות, ולכן לא ברכו ברכת התורה, שלא הייתה התורה חשובה בעיניהם. ולכן לא הגנה, תורה מגנה ומצלה, שאתה יודע להעריך אותה, שאתה לומד אותה מתוך אהבה, ואתה יודע להעריך אותה. ולכן צריך להיזהר מאוד וליתן הודעה על שבחר בנו ונתן לנו כלי חמדתו. גם אמרו חז"ל שלא זוכה חס ושלום להיות לו בן תלמיד חכם עבור זה שלא נזהר בברכת התורה. אז הם חששו לברכות לבטלה. כן. מה שהם נמנעו, הם חשבו לעצמם שזה לטובה שהם נמנעים. כי הם כיוון שאנחנו לומדים אותה כחוכמה, כמו פיזיקה, ביולוגיה. ועודו מלמד עליהם זכות. לא, זה ככה יוצא מהלימוד של הר"ן. לא, זה לא מה שכתוב. לא, כתוב שהם לא למדו את התורה עם העומק, עם הפנימיות של התורה, של ערך התורה. למדו אותה כחוכמה חיצונית. למה, מה הבעיה? אז למה שלא יברכו? שמה אכפת לכם? יברכו. לא, אז לא הייתה להם הערכה לתורה. זאת אומרת, הערכה, כדי שהתורה תגן ותציל ותושיע, צריך ללמוד אותה מתוך הערכה, שאתה יודע שיש פה ערך מוסף, אתה לא לומד מתמטיקה, אתה לומד פה תורה, יש פה ערך מוסף ממנו, אתה לא לומד חוכמה חיצונית. אז בגלל שהם למדו בחוסר הערכה, כי הרי ראו שספסלי בית המדרש מלאים, למדו, מה זה לא זמן תורתי? זמן תורתי, הם לומדים, מה? אף אחד לא ידע, שאלו לנביאים, לא ידעו להגיד למה. אז זה היה בגלל שרק הקדוש ברוך הוא בוחן ליבות וכליות ידע שאין להם, הם לא לומדים מתוך הערכה ואהבת התורה. עזבו את תורתי דווקא. עזבו את תורתי, והיום על שלא דרך, כן, תורתי. עושים את תורתם. למדו תורה, כן, למדו תורה כחוכמה חיצונית, לא תורתי. זה לא תורתי. יהי רצון, כתוב, יש סיפור, יש 2 דקות? כן? מוריי ורבותיי, סיפור מפורסם, שאני אולי סיפרתי אותו, אולי לציבור, סיפור מאלף. חינוך זה א' ב' שאדם יהיה פרוז'קטור לילדים שלו, יהיה דוגמה אישית. היה בשכונת שערי חסד בירושלים, איזה יהודי פשוט. ענף שפרוח לא מרגיש בעצמו כלום. והיה איזה אדם שכן החשיב את עצמו. אדם שידע לפלפל, הילד, האיש הפשוט הזה, הבנים שלו, כולה זכה בכל בנייך לימודי השם. כל הילדים שלו, תלמידי חכמים. והאיש הזה שלמד וידע, הילדים שלו עזבו את הדרך, לא כל כך. שאל מישהו את הרב שם זלמן אולבך, זכר צדיק לברכה,
השם זה היה מאוד פשוט. זה קצת מתחבר לספר של דברים. היהודי הפשוט הזה, כל מודעה שהוא רואה ברחוב, רב פלוני ידרוש, אומר לילדים שלו, חבר'ה, בואו נקצר קצת בסעודה, בואו נרוץ לשמוע את רב פלוני מגיע. כל איזה חצי רבנן, איזה שמינית תלמיד חכם, רץ לשמוע אותו, התבטלות שלו. הוא דורש בהלכה, רץ, דורש בגמרא, רץ, מדרשים, ובן יעקב, ומשלי, רץ. לעומתו, אותו למדן, באים אליו הילדים שלו, ואומרים לו, אבא, אתה יודע, רב פלוני בא לדרוש, בוא, זה נושא, מה יש לו כבר מה למכור? באים אליו עוד פעם, מה יש? אין לו מה למכור. זה מייקר את התורה, מערכת התורה. אז הילדים שלו מבינים שהתורה זה משהו גדול, זה לא משנה, ברמה כזו, ברמה כזו, ברמה כזו. הוא יודע תורה, כל מי שקשור לתורה אצלו, אשכבה. ההוא מבטל את כולם, הילדים שלו, הוא מבטל את זה, מי יודע כמה הוא חשוב. שהוא גם כן לא חשוב. ולכן זה זכה, זה שיקר את התורה, והערך את התורה ולומדיה. זכה שבכל בנייך לימודי השם, והוא לא עלינו, לא זכה. אנחנו צריכים להראות חיבה ואהבה מיוחדת כלפי הבנים שלנו. שאלו פעם את הרב קמינצקי, אני זכיתי לראות אותו בזקנותו, הגיע פה לארץ, הוא היה ראש ישיבה בבולטימור. הוא היה חניך הישיבה שלנו, חניך הסלבודקה, ישיבת חברון. שאלו אותו פעם. היה ראש הישיבה. היה ראש הישיבה. שאל אותו פעם יהודי, יש לי שעה אחת פנויה ללמוד. או שאני לומד, יש עסקים, או שאני לומד, לוקח חברות על הבן שלי, משלם חברות הטובה, תלמיד חכם שילמד עם הבן שלי, ואני אקח חברותה לעצמי בלמד תורה. או בשעותה שעה פנויה, אני אשב ללמד עם הבן שלי. מה אני צריך לעשות? מה אתם אומרים מוריי ורבותיי? ישב ללמד עם הבן שלי. למה? יפה. ואבא משמש דוגמה יותר... נפלא ביותר, יפה מאוד. אמר להם הרב? הילד משכפל את המס. נפלא ביותר. לא? אם אתה... ככה עשו כל הבנים שלו ככה. אם אתה... אני רק אסיים ולשמוע אותך. אם אתה בשעה פנויה מסדר חברותה, מה בן יחשוב? ברוך השם, לא חסר לך כסף, אתה שולח אותו ללמוד עם חברותה. הוא לא רואה את ערך אהבת התורה שלך, אבל אם בשעה הפנויה שלך אתה, כל מאווייך, למי אתה מקדיש את הזמן הפנוי הזה לבן שלך? אתה מראה לו, אתה מייקר את לימוד התורה, ככה הוא ילמד לייקר את התורה. יהי רצון שנזכה, אנחנו וצאצאינו וצאצאי צאצאינו, כולנו יודעי שמך ולומדי תורתך לשמה, לקבל את התורה באהבה, מתוך דבקות, שכולנו נדע להעריך גם, כמו שאמרנו, את עצמנו ככוכבים, ונהיה כאדמה מחוברים אחד, כל הגרגירים אחד. צד אחד, כל אחד ידע את הערך מוסף שלו, מצד שני, נהיה ביחד, דבוקים ביחד. ידע את הערך מוסף שלו, אבל לא ישתחצן.